אוקיי, זה לא כזה מסובך כמו שזה נשמע. מה זה, התחלתם בלעדיי? אחיה, את בסדר? אמא סיפרה לנו על יונתן. אני לא, אבל זה לא משנה. נוגה כרגע בסכנה, האופנוענית הזאת רודפת אחריה. אני רוצה להבין למה ולעצור את זה. כל השאר יכול לחכות. אנחנו נתפוס את היונתן הזה. מבטיח. לא בא לי לדבר על זה. התחלנו? התחלנו. אז מחר מתקיימת מסיבת הפורים המסורתית בחצר של המפעל, וזה בדיוק ההזדמנות שלנו להיכנס לחדר הנעול, לקחת את הטצה והשקף שלנו בחזרה מתחת לאף שלהם. אתם בטוחות שהם בחדר הזה? נראה לכם שגדעון יודע משהו? בטוחות לגמרי. אני לא יודעת אם גדעון קשור לזה או שהוא סתם מעלים עין, אבל זה ברור שזה המקום שבו הם מסתירים את כל הדברים שלהם. הרעיון הוא שאני, דריה, עידו ושאולי נתחפש בתחפושת זהה, ככה שהם לא יזהו אותנו ולא ידעו מי זה מי. דניאלה. יש. מגניב. פליאצ'ו. זה ליצן באיטלקית. נו, שאולי, לא עכשיו. רגע, אם אתם מתחפשים, מה עושים השאר? אתה ותמר תתחפשו למשהו אחר ותשמרו בחוץ בזמן המבצע כדי לוודא שאף אחד לא בא אחר. דניאלה ושירה, אתן תהיו העורף שלנו. אז אומר. אנחנו צריכים שחלקנו יישארו מאחור. ככה שאם משהו קורה ואנחנו צריכים עזרה, אז אתם תוכלו להתקשר למשטרה וגם לעשות את כל מה שצריך מחוץ למפעל. רק בתנאי שאם אתם נתקלים בליאור, אתם מקשרים אותה עומדת על הראש האב ושואלים אותה מה היא רוצה ממני. סגור. איך אנחנו נכנסים לתוך המבנה עצמו? אני אראה לכם. תמר הבאת את הסרטוטים של המפעל מהעירייה? ברור. איך עשית? הפעלתי את הקסם האישי שלי. וגם הפעלתי את האזעקת אש ואז כולם ברחו החוצה, אז יכולתי לקחת את זה בלי בעיה. אוקיי, אז זאת המפה של המפעל ממבט למעלה. פה בכניסה, זה העמדה של השמירה. יש שם שומר 24/7. וכדי לנטרל אותו, אני לא הולכת למשהו מיוחד. בואנה, הוא יכול ממש להיבהל מזה. אתם מסתכלים על הקנקן ולא מה שבתוכו. חומר הרדמה שמשפיע תוך שניות. מגאון. אחרי שנרדים את השומר, אנחנו צריכים להיכנס למסדרון דרך הדלת האוטומטית עם הכרטיס המגנטי ששאולי הביא לנו. זה היה לא פשוט. עכשיו, המכשול האחרון לפני החדר הסודי זה מצלמות אבטחה. הן נמצאות שם ממש מולה, אז הן יכולות להסגיר אותנו תוך שנייה. מה הבעיה? נזיז אותה עם מקל, כמו שעשינו במלון. אי אפשר, הן מקובעות למקום, הן לא זזות בכלל, רק מכוונות על הדלת שם. שיט, מה עושים? ראיתם פעם ליצן בלי בלונים? שאולי. טופל. שאלתי קצת אליו מהחנות של בן דוד שלי. איך בדיוק בלונים אומרים לפתור לנו את הבעיה של מצלמות האבטחה? חכי ותראי. אוקיי. נגיד שניטרלנו את המצלמות האבטחה והגענו לדלת, איך אנחנו פותחים את הדלת? אי אפשר. אחרי מה שקרה עם דריה והחדר הזה, אז גדעון החליף למנעול מסובך. מסובך מדי בשבילנו. אז מה הרעיון? הרעיון הוא שיש מעקף ליד הדלת. מנהרת עברור שמובילה לצד השני של החדר. ושם יש דלת אחורית בלי מנעול מורכב. תראה, אנחנו צריכים לפתוח גם אותה. בגלל זה שאלת אותי לגבי המפתח גנבים? בדיוק. מאיפה יש לך? פעם, הזנתי נתן לי. זה מפתח גנבים מיוחד, הוא יעזור לפרוץ את המנעול של הארון. אז בזכות מפתח הגנבים הזה, אנחנו נוכל לפתוח את הדלת האחורית הזאת. אני מאמינה שנצליח. ומה אם לא נצליח? יכול להיות שיש רעיון אחר ליתר ביטחון. בכל מקרה, מה שהכי חשוב זה שאחרי שאנחנו מוצאים את הטצה והשקף, אנחנו יוצאים משם הכי מהר בדיוק באותה דרך שנכנסנו. חוזרים למסיבה ומתנהגים כאילו אנחנו סתם ליצנים פנימיים, כן? תוכנית מעולה. ממש. חשבתם על הכל. אני לא רוצה להלחיץ, אבל מספיק שיש טעות אחת ועולים עלינו בשניות. תודה. הלחצת. יאללה, לא מבינים אם מתעסקים האנשים האלה. טוב, יאללה, בואו נזוז הביתה. אנחנו צריכים לנוח טוב טוב לפני מחר. שאולי, בוא כבר!